כפיר נדל"ן, 30 שנה של יזמות נדל"ן. הרוכשים והסוחרים מקבוצת כפיר נהנים ממצוינות, מהמקצועיות ומהחוסן הכלכלי. קבוצת כפיר נוסדה בשנת 1979 על ידי אבי אוחיון, המשמש מנכ"ל ובעלים. אבי מנהל באופן פעיל את קבוצת כפיר נדל"ן ומביא עמו ערכים מוספים של מעל ל-30 שנות פעילות עסקית ענפה וניסיון ניכר בפיתוח עסקי, רכישה ומיזוג חברות. קבוצת כפיר נדל"ן פועלת הן כיזמית והן כקבלן מבצע עבור אתרי הבנייה שבונה ברמה ובאיכות הגבוהה ביותר. מאז היווסדה בנתה קבוצת כפיר נדל"ן עשרות אלפי מטרים רבועים למגורים עסקיים, מסחר ומשרדים. בתחום הבנייה הפרטית לקבוצה ניסיון רב בבניית דירות ופנטהאוזים בסטנדרט בנייה גבוה, עם דגש על גמישות בעיצוב, בתכנון ובהתאמה לצרכיהם של רוכשי הדירות. קבוצת כפיר נדל"ן במינוף בנייה רוויה בקריות, תוך השמת דגש על מיקומים טובים ומרכזיים. פרויקט גפנים בקריית אתא, פרויקט מגורים ייחודי באחד המקומות הטובים בקריית אתא. דירות יוקרה בנות 4, 5 ו6 חדרים, פנטהאוזים ודירות קרקע, עם מפרט עשיר ומיוחד ומחסן לכל דירה. בית פיקאסו בקריית מוצקין, יצירת אומנות במשכנות האומנים, פרויקט חדיש של דירות יוקרה מפוארות. בית קק"ל יוצא מן הכלל בקריית ביאליק. הראשונים קריית חיים, עוד שלב של הצלחה. בתחום הנכסים המניבים, בבעלות הקבוצה עשרות אלפי מטרים רבועים בכל רחבי הארץ, המוזכרים לחברות מובילות כגון רדימיקס, ISS ישראל, פלאפון, חברות השקעות, חברות הייטק שונות, משרדי עורכי דין וסוכנויות ביטוח. קבוצת כפיר מתמחה בייזום ובבנייה של נכסים מניבים בכל הארץ. איתך ובעבורך.